המנה הראשונה שנכין היום היא צוואר עגל, אלבמיה וחיטה. יש לנו כאן צוואר עגל, בשר איכותי מאוד, טרי, לא מעובד, לא מופשר. אנחנו דווקא נתחיל עם הבשר. כמובן שצריך לפני זה פלפל על הבשר לפני הצליה, מעט מלח, ומתחיל עם הצליה של הבשר. יש לי כאן סיר לתבשיל הזה. את הבשר אני אסגור בסיר הזה, ואני אחרי זה אתחיל להכין את הרוטב באותו סיר. אני צריך את הטעים של הבשר בתחתית הסיר, מעט שמן זית. סיר מאבן שיש, מתאים בכל סוגי הקיריים, גם למדיח. ובזמן שהבשר ככה נאטם לי בתוך הסיר, אני הולך לטפל בבמיה. יש לנו כאן במיה, שמה שאנחנו צריכים לעשות זה להוריד את הראש שלה. כמובן שהיא שטופה. אנחנו הולכים לטגן את הבמיה. טוב תמיד לטגן את הבמיה לפני שמכניסים אותה לתבשיל. ואני הולך להתחיל עם הסיר של החיטה. שמן בסיר של החיטה. מתחיל לטגן את הבצל. שני בצלים חתוכים לטבעות. אפשר לראות את זה, הבשר כבר מתחיל להיאטם לי. לא צריך יותר מדי, רק על מנת שהנוזלים לא יצאו מהבשר, פשוט לאטום אותו. וממשיכים. שיני שום שלמות שהן מאוחות, וזה הולך לתבשיל של הבמיה. ויש לי כאן שיני שום שלמות בקליפתן, שזה הולך לתבשיל החיטה. עכשיו אנחנו הולכים להוציא את הבשר, מספיק, אטום. צוואר עגל, נניח אותם כאן. ומתחילים בהכנת הרוטב. שיני שום שלמות, פלפל חריף ירוק, קצוץ גס. אני מוסיף שני פלפלים חריפים ירוקים אל הסיר, מוסיף כף אחת של אריסה, ומתחיל לטגן את הכל. פשוט בונה את הרוטב, בסיס לרוטב. את הבמיה אני מתחיל לטגן. שמן חם מאוד, מאוד חשוב להכניס במיה לשמן חם. תבלינים, פפריקה מתוקה. אנחנו עכשיו ברוטב של הבמיה, פפריקה מתוקה. כפית, פלפל גרוס, כפית וחצי. אני עובד עם התחינה שאני יכול לכוון את דרגת התחינה. מלח, אותו הדבר. כמון. אני מקפיד לעבוד עם חומרי גלם טובים, זה מאוד מאוד עוזר, משדרג את המנות, מאוד חשוב. מעט כורכום, חצי כפית, לא יותר מדי. וכמובן, שטה גרוס. אנחנו רוצים את התבשיל הזה שיהיה פיקנטי, חריף. כל זה אנחנו מערבבים ומוסיפים את העגבניות המגורדות. יש לנו כאן 3 עגבניות מגורדות, מערבבים היטב, ואני רוצה להוסיף לימון כבוש, קצוץ אותו. אני עובד עם סכין שף חדה, סכין מקצועית, פשוט יותר קל, יותר בטיחותי, ואני יכול להוציא את הבמיה. שימו לב, זה הצבע של הבמיה, לא צריך יותר מזה, לא צריך ממש לשרוף אותה. מה שאנחנו עושים זה את המרקם שמסביב לבמיה. אנחנו פשוט עושים אותו יותר קריספי, יותר כיפי למאכל. הבסיס של הרוטב כמעט מוכן. בשלב הזה אני יכול להוסיף מעט מהבמיה ואת הבשר. כמה עלים שלמים של כוסברה. אני עובד עם קריים בלהבות עם עוצמה מצוינת. כיף לעבוד איתם, מאוד מאוד נוח. מקצר את זמן ההכנה. ומה שנשאר לי זה כמובן, אתם יכולים לעבוד עם ציר עגל, אתם יכולים לעבוד עם ציר ירקות. אני מוסיף קצת מים. ומה שחשוב בתבשיל הזה,
זה פשוט לא להטביע את הבשר בנוזלים. מכסים וממשיכים עם הטיגון של הבצל של החיטה. שימו לב לצבע של הבצל, זהוב, יפה, פלפל גרוס בנדיבות, אני לוקח מלח. ואני מוסיף את החיטה בלי לשטוף אותה, כמובן שבררתי אותה, אבל בלי לשטוף. ואני פשוט מתחיל לטגן את החיטה, אני אנמיך את האש. 5-7 דקות טיגון של החיטה לפני ששמים את הנוזלים. אני תכף אתאבל את החיטה. ונמשיך. עוד מרכיב אחד שאני רוצה בבשר. קצת סויה. סויה איכותית שעשויה בשיטה מסורתית. מאוד מאוד מתאימה למתכון הזה, מאוד טעימה. וכל זה הולך לשבת על גז, אש נמוכה, בישול איתי, 2.5 שעות. מה שנשאר לי זה לטבל את החיטה, אריסה, כף אחת של אריסה, פפריקה מתוקה, שטה גרוס, מלח שמנו, פלפל שמנו, וכמובן יש לנו את השום השלם והבצל המתוגן. איך רואים שזה חיטה של שבת, הצבע, הטיגון, מים רותחים. אני פשוט מציף את החיטה במים. זה טוב שהחיטה תהיה מוצפת במים, כי ככה היא תתנפח והיא תצא גדולה ויפה. וואו, תבשיל של במיה, צבא רגל, אנחנו תכף נוציא את זה. אני יכול כבר להוציא את החיטה. קח צלחת הגשה, יפה כזו של חיטה עגולה, קח צלחת לצבא רגל. צלחות קלות. מיוחדות, יפות, כמעט ואינן נשברות. יש לנו פה חיטה של שבת בצלחת עמוקה, דווקא בחרתי צלחת עמוקה. ונמזוג את התבשיל שלנו. איזה ריח יוצא לי פה מהסיר. יש לי פה נתח של צוואר שבושל 3.5 שעות כמעט, במיה מעליו. מה יכול להיות יותר טוב מקדרה כזו, תגידו לי. יופי. אני מסיים, עוד קצת רוטב, שיהיה צלחת ככה מרכז שולחן חגיגית. מצוין, נניח את זה כאן. וכמובן שאי אפשר לסיים בלי חלה. והיום יש לנו חלה חגיגית, מלאה בסומסום. מאוד מאוד טעימה, אתם לא יודעים איזה ריח יש לחלה הזאת. טעייה. אין שבת בלי חלה. פרוס חתיכה מהחלה, ככה איזה 2 פרוסות של חלה. איזה רכות, איך היא פריחה. המנה העיקרית שלנו מוכנה, תבשיל עגל עם במיה, לימון כבוש, שום, תוספת של חיטה במיוחד לשבת ולכבוד שבת, שיהיה לנו בתיאבון.